שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שעשינו את משפט ההחלפה וזוג משפטים ראשון, הגענו לזוג המשפטים השני. בואו ננסח ונוכיח אותם. נתחיל. כרגיל, אני מזכירה את ההגדרה, יש לי V מרחב וקטורי, בסיס B זה קבוצה שבלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. מספר האיברים ב-B נקרא המימד, ומסומן דים B. בואו נזכר גם במשפט ההחלפה. יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, מספר האיברים בכל קבוצה הפורסת את V גדול או שווה ממספר האיברים בכל קבוצה בלתי תלויה ליניארית. פורסת גדול או שווה מבט"ל. והנה המשפט החדש שאנחנו נעשה היום, יש בו שני סעיפים. וי מרחב וקטורי ממימד N מעל שדה F אזי. כלומר, נתנו לי מרחב. מישהו כבר חישב עבורי את המימד, ואני יודעת את המימד מראש, המימד הוא n. מה אני יודעת עכשיו? סעיף ראשון אומר, כל n וקטורים בלתי תלויים לינארית ב-v הם בסיס. זוכרים? בסיס פירושו בלתי תלוי ופורס את v. מה כתוב כאן? שאם יש לי n וקטורים בלתי תלויים לינארית, זהו, יש לי בסיס, לא צריך לבדוק שהם פורסים. ומה יגיד סעיף ב'? כל n וקטורים הפורסים את v הם בסיס. הפעם יש לי n וקטורים פורסים, אני לא צריכה לבדוק תלות. אז בואו נוכיח את המשפטים. נתחיל מהסעיף הראשון. מהנתון נובע כי קיימת ב-v קבוצה b שהיא בלתי תלויה לינארית ופורסת. מה זה אומר מבחינתי שהמימד של v הוא n? זה אומר שמישהו כבר מצא קבוצה שהיא פורסת את v והיא בלתי תלויה לינארית ויש בה n וקטורים. את זה כבר יש לי בכיס. עכשיו, עם הנתון הזה, אני הולכת להוכיח את סעיף א' ואת סעיף ב'. סעיף א', s בלתי תלויה עם n וקטורים, אנחנו רוצים להוכיח ש-s היא בסיס. מה זה אומר בסיס? צריך להוכיח שהיא בלתי תלויה ופורסת. s בלתי תלויה נתון. שוב, בלתי תלויה עם n וקטורים, אז בלתי תלוי כבר יש לי. S פורסת, זה מה שנשאר לי להוכיח. למה S פורסת? בואו נניח ש-S לא פורסת את V. מה זה אומר שהיא לא פורסת? זה אומר שיש ב-V וקטור שהוא לא צירוף לינארי של הוקטורים ב-S. רגע, אז אם הוא לא צירוף לינארי שלהם, אני יכולה להוסיף אותו לקבוצה S ולקבל קבוצה שהיא עדיין בלתי תלויה לינארית. אז אם אני אוסיף את הוקטור לקבוצה S, אני אקבל קבוצה חדשה עם n ועוד אחד וקטורים שהם בלתי תלויים לינארית. אבל b, זוכרים אותם ממקודם, היא פורסת עם n וקטורים. קיבלנו סתירה למשפט ההחלפה. קיבלנו בלתי תלויה עם n ועוד אחד, פורסת עם n. ומה אמר משפט ההחלפה? שזה לא יכול לקרות. בכל פורסת, כמות האיברים גדולה או שווה, מאשר בכל קבוצה בלתי תלויה. סתרנו את משפט ההחלפה. אה, כדולמדא אומר לנו פה שאנחנו כבר ראינו גם משפט אחר. ראינו משפט שאומר שאם יש לי יותר מ-n וקטורים, אז הקבוצה חייבת להיות תלויה ליניארית. נכון, יכולתי לנמק פה קצת אחרת. יש לי קבוצה בלתי תלויה עם n ועוד אחד וקטורים, זו סתירה. למה זו סתירה? כי כבר ראינו שאם יש לי יותר מ-n, זה חייב להיות תלוי ליניארית. אז מה ההבדל? אין שום הבדל. כי תזכרו, איך הוכחנו את המשפט הזה? באמצעות משפט ההחלפה. אז או שאני אשתמש שוב במשפט ההחלפה, או שאני אשתמש במשפט אחר שכבר הוכחנו. זה ממש לא משנה במה משתמשים. מה כן חשוב? שאת המשפט הזה הוכחנו לפני המשפט הזה, ולא השתמשנו בו, כדי שלא ליצור מעגליות. לכן לפעמים עדיף ישירות לצטט את משפט ההחלפה. טוב, בואו נוכיח את סעיף ב'. יש לי S קבוצה פורסת של V עם N וקטורים, ומה אנחנו רוצים להוכיח? ש-S בסיס, מה זה אומר בסיס? זה אומר ש-S בלתי תלויה ופורסת. פורסת נתון. שוב, פורסת, אם אין, זה נתון. אז פריסה, לא צריך להוכיח, זה כבר נתון. מה נשאר להוכיח? שהיא בלתי תלויה. איך נוכיח שהיא בלתי תלויה? שוב, כמו קודם, נניח שהיא תלויה ליניארית, זה אומר שיש ב-S וקטור שהוא צירוף ליניארי של הוקטורים האחרים. מה אפשר לעשות שיש וקטור כזה? אפשר להשמיט אותו, ו-S תישאר עדיין פורסת, וכמה וקטורים יהיו שם? N-1, פחות היו לי N, השמטתי 1, I -1, I -1, I -1 אחד, נשארתי עם N-1. פחות שוב, B, זוכרים אותה? שנתנה לנו את המימד, היא בלתי תלויה עם N, S פורסת עם N-1, פחות שוב סתרנו את משפט ההחלפה. ולכן, אין ברירה, S חייבת להיות בלתי תלויה ליניארית. אז כמו שאמרנו, s בתל, נכון, גדולמדה שוב פעם מציע לנו, רגע, ראינו משפט אחר שאומר שאם יש לנו פחות מהן, הקבוצה לא פורסת. אז אם היה לי n פורסים, והשמטתי אחד, ונשארתי עם n פחות אחד וקטורים, אז בטוח שפחות מהן לא היו פורסים, כי את זה כבר הוכחנו. ושוב, כמו קודם, או להשתמש במשפט שכבר הוכחנו, או ישירות במשפט ההחלפה. תודה רבה. וזהו, פה סיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. v זה r3 מעל r, אנחנו כבר ראינו שהמימד של r3 מעל r הוא 3. זה ה-n שלנו, אנחנו כבר יודעים שהמימד של v הוא 3. בדוגמה הראשונה אנחנו רוצים להסתכל על הקבוצה שכתובה פה, s שזה 1, 1, 1, 0, 2, מינוס 3, 10, מינוס 2, 11. מה אנחנו רוצים לדעת? אנחנו רוצים לדעת או אנחנו רוצים להוכיח שהקבוצה היא בסיס. אהה, אנחנו יודעים שהמימד של R3 הוא 3. אנחנו גם רואים שיש לנו בקבוצה S שלושה וקטורים. ולכן, לפי המשפט שעכשיו הוכחנו, מספיק לבדוק שהם בטל. כי אם המימד הוא 3, כל 3 בטל יהיו בסיס. נשים במטריצה ונדרג. הנה יוצא פה הדירוג, אני ישר מראה לכם, הם לא התאפסה שורה, ולכן הם בלתי תלויים לינארית. אז יש לי שלושה בת"ל, הם בסיס. איזה כיף. לא היה צריך לבדוק שהקבוצה פורסת, כי לבדוק פריסה לא כל כך סימפטי עם הוקטורים האלה. הנה הדוגמה הבאה. יש לי V, מרחב המטריצות 3 על 3. יש לי את W, להיות מרחב המטריצות האנטי-סימטריות מסדר 3 על 3. אנחנו רוצים להראות שהקבוצה הבאה פורסת את W. מי זאת הקבוצה? הנה שלוש מטריצות אנטיסימטריות, אפשר לראות שכולן אנטיסימטריות, ולכן הן ב-W. אני רוצה להראות ששלושת אלה פורסים את W. אז דרך אחת להראות את זה, זה לפי ההגדרה. אנחנו ניקח מטריצה אנטיסימטרית כלשהי, 0, A, B וכן הלאה, ונראה שהיא צירוף לינארי של שלושת המטריצות שפה. זה יהיה ממש לא סימפטי לעשות את זה. והנה לנו דרך אחרת. דרך אחרת זה באמצעות המשפט שעכשיו הוכחנו. בואו נראה שהמטריצות האלה, שלושת אלה, בלתי תלויות לינארית. זוכרים? אנחנו צריכים לשטח אותן כשורות ארוכות של מטריצה. אסור לדרג את המטריצות האלה, אנחנו לא מדרגים אותן. אנחנו משטחים למטריצה אחת ארוכה. 0, 1, 1, מינוס 1, 0, 1, מינוס 1, מינוס 1, 0, זו השורה הארוכה שאנחנו רואים כאן. תשעה רכיבים. המטריצה השנייה 0, 5 מינוס 9 וכן הלאה, זו השורה השנייה, והמטריצה השלישית, זו השורה השלישית. את זה אנחנו צריכים לדרג, כמובן אני אראה לכם מה יוצא בסוף. הנה, קיבלנו שלוש מטריצות בלתי תלויות לינארית, כי לא התאפסה שורה. אבל, אם אתם זוכרים, כבר ראינו שמרחב המטריצות, האנטי-סימטריות, מסדר 3 על 3, הוא מרחב ממימד 3. אז קיבלתי ש... שלושה בלתי תלויים במרחב ממימד שלוש זה בסיס. רגע, אבל אם זה בסיס, זה בפרט פורס, ולא היינו צריכים להוכיח פריסה. הוכחנו פריסה באמצעות בסיס. בואו נסכם את כל התנאים שמראים לנו שאיזושהי קבוצה מהווה בסיס. שימו לב שבסעיפים שיופיע תופיע האות N, הכוונה למימד של V שחישבנו אותו מראש. כלומר, אני יודעת מראש מה המימד, כמו למשל R3 שזה 3, מטריצות אנטיסימטריות 3 על 3 שהמימד הוא 3, וכן הלאה. בתנאי שאני יודעת מראש את המימד, זה מסומן על ידי האות N. והנה כל התנאים השקולים. S בלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. זו כמובן ההגדרה. S פורסת מינימלית את V. זו המטרה. זוכרים? כשרק התחלנו בזמנו עם קבוצות פורסות, מצאנו קבוצות פורסות גדולות וקטנות וגדולות יותר וקטנות יותר, ואמרנו, רגע, המטרה שלנו למצוא את הקבוצה הפורסת הקטנה ביותר עבור מרחב V נתון. זו הייתה המטרה. שאחרי זה הפכה להגדרה פורסת ובלתי תלויה ליניארית. בואו נמשיך. S בלתי תלויה מקסימלית. זוכרים? הראינו שלושה שקולים לבסיס, והשקול השלישי היה בלתי תלויה ליניארית מקסימלית. כלומר, לא משנה איזה וקטור תוסיפו לקבוצה, היא אוטומטית הופכת להיות תלויה ליניארית. זה גם היה משהו שמתאר בסיס. כל n וקטורים בלתי תלויים ליניארית ב-v, זה מה שהוכחנו היום. אם אני יודעת את המימד מראש, אני לוקחת את הכמות המתאימה ומראה שהם בתל. כל n וקטורים פורסים את v. אני יודעת את הכמות מראש, אני לוקחת אותה ומראה שהם פורסים. נכון, תמיד יש בדיוק שני נימוקים, ושימו לב לא לפספס את זה. אתם רוצים לנמק שמשהו הוא בסיס, לא משנה מה מהחמש תבחרו, חייבים תמיד לתת שני נימוקים. בואו נראה אותם. שימו לב. בלתי תלוי ופורס, פורס מינימלי, בלתי תלוי מקסימלית, אין בטל. אין פורסים, תמיד שני נימוקים, לא לשכוח. נראה רק נימוק אחד, עשינו רק חצי עבודה. זהו חברים, סיימנו להפעם ונתראה בשיעור הבא. תודה רבה לכם.